היי, זה הסרט הרביעי בתוכנת אילוסטרייטור בבית ספר ירוק. היום אנחנו נעבוד על אימג' טרייס. אימג' טרייס מאפשר לנו להביא אלמנטים מסריקה או מהאינטרנט ולתת להם אופי אחיד. אם אנחנו צריכים למשל ליצור אייקונים או לוגויים לקטגוריות חנות או באתר אינטרנט, אנחנו רוצים להביא אלמנטים מכל מיני מקומות ולתת להם את אותו אופי. בגלל זה יש לנו את ה-Image Trace. במקרה שלנו אני הבאתי תמונה של שלושה עצים, במקרה זה תמונה אחת, אבל זה יכול להיות גם תמונות משלושה מקומות שונים, וכרגע זו תמונה. זה ב-JPEG והיא קצת מפוקסלת. אנחנו פותחים עכשיו בווינדו את ה-Image Trace, בחלון שגם יכול להיות לנו כל הזמן בחלונות בצד ימין. כמו שאתם רואים, יש הרבה מאוד אפשרויות ב-Image Trace. רובם לא באים לידי ביטוי בציור שחור לבן, אבל יש משהו בסיסי בציור השחור, בגלל זה אני משתמשת בו. אז אוטו קלר, היי קלר, זאת אומרת, אם אנחנו מביאים אימג' צבעוני, יהיו בו הרבה מאוד גוונים. לואו קלר, הוא מצמצם מאוד את הגוונים, הוא מתרגם את הגוונים, אם יש אלפי גוונים בצילום, אז הוא מתרגם אותם ל-5, 10, 20. שחור לבן, בלק אנד ווייט. זאת אומרת, בלק אנד ווייט יותר כמו לוגו, וגרי סקייל יותר עם גוונים אפורים בפנים. ואוטליין. אוקיי, אנחנו פשוט ניתן לזה בלק אנד ווייט. כמו שאתם רואים, התוכנה תרגמה את האימג' לסוג של אייקון, שאין בו פיקסלים, אין בו מעברים, יש בו רק שחור ולבן, בעצם זה צורה אחידה. כאן כתוב איזה פורמט בחרנו ב-Image Trace. Tracing View, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לראות את התוצאה, אם אנחנו רוצים לראות אותה עם המקור או רק את המקור, נשאיר את זה בתוצאה. עוד התייחסות לצבעים או לשחור לבן. כאן אנחנו יכולים לשחק עם ה-Threshold, זאת אומרת, לפעמים אנחנו רוצים להגיד לתוכנה לאבד את התמונה בצורה יותר פשוטה או בצורה שיש בה יותר פרטים. בגלל זה יש לנו את ה-threshold, less and more. פה ב-advanced פתחתי אותו. שוב, אנחנו יכולים לתת להנחיה כמה צורות, כמה corners, פינות, noise, אם יש כאילו רעש בקונטור. איך שאנחנו רואים את זה, אם אנחנו רואים את זה ב-cut out או stacked, overlapping, זה אם יש לנו כמה צורות אחת על השנייה. ומה שחשוב זה במקרה הזה ללחוץ על ignore white, כי אני לא רוצה שהוא ישתמש בלבן מסביב כצורה. זהו, בעצם הטרייס כבר נעשה, אבל עדיין, כמו שתראו, אם אני עושה command y, preview, עדיין זה תמונה, זה לא צורות. צריך לעשות את הפעולה expand כדי שזה יהפך לצורה. אז כשאני עושה את הפריוויו זה כבר צורה. עדיין זה צורה, בגלל שהבאתי תמונה אחת, זה צורה אחת, אני אעשה ungroup. עכשיו זה שלוש צורות. אני אקח את הצורה הראשונה. נותן להם צבעים שונים, זה ככה בשביל להראות את המשמעות של להביא תמונה לצורה. אפשר גם לתת לזה טקסטורה, מעבר פנימי, קו חיצוני, ואפשר גם לעשות את הפעולה של הצל, זאת אומרת אם אני אבחר רגע את שלושתם וגם אם אני אבחר רק אחד, באפקט, סטיילייז, דרופ שדו, יש את כל האופציות של ה... צל. גם עם זה אפשר כמובן לשחק, כמו שאתם רואים אנחנו משנים את הנפילה של הצל על הדף, אבל אנחנו לא ניקח את זה עכשיו. מה שאני רוצה
להראות זה איך יוצרים בעצם אפקט דמוי השתקפות. אני לוקחת את שלושת העצים, או שאני עושה קומנד קופי וקומנד F שמציב אותם בעצם את השכפול שלהם על עצמם, או שאני לוחצת על אופשן ושיפט, פשוט מייצרת העתק, אחר כך במקש הימני יפתח לי חלון טרנספורם, ריפלקט. הנה יצא גם, לפעמים צריך לשחק עם האופקי או אורקי, אבל זה יצא לנו בדיוק השתקפות. עכשיו האפקט של ההשתקפות, הרי יש בו מעבר. מה שאנחנו נעשה, ניקח כל צורה, נלחץ פה בגרדיאנט, אוקיי, כאן ניתן בעצם את הצבע של הצורה, שזה היה צבע כזה, ומינוס 90 גורם לזה להתחיל למעלה. זה לא בדיוק אותו גוון, אני... זהו, זה בדיוק הגוון. עכשיו, מה שחשוב בצד הזה, כשאני לוחצת, הצבע הוא לבן, אבל האופסיטי שלו הוא אפס, כדי שאם במקרה זה מונח על עוד משהו חוץ מדף לבן, איזושהי תמונה, יש פה שקיפות, זאת אומרת, אם באזור הזה תהיה תמונה מתחת, יראו אותה, אז אנחנו נותנים את האופסיטי אפס במקרה הזה, וצבע לבן. נותנים את הצבע של האלמנט, מינוס 90 הופך את המעבר מלמטה, ועדיין זה בחור לנו עם לבן באופסיטי 0. כמו שראיתם, יש התייחסות לכל צבע. אנחנו יכולים פה בעצם בגרדיאנט, כבר למדנו את הכלי הזה, אנחנו יכולים להיכנס ולשלוט על איזה צבעים אנחנו רוצים. אפשר גם להוסיף, להזיז את ה... נגיד בצורה כזאת יש פחות צבע כחול, יותר שקוף, אם אנחנו נגדיל את זה אז יהיה יותר כחול ופחות שקוף. אפשר גם להוסיף צבעים, אם אנחנו רוצים שבמעבר הזה ייכנס צהוב למשל. אני אחזיר את זה כי זה לא הייתה הכוונה. זהו, בגדול זה אפקט של השתקפות. יחד עם image trace. חשוב לזכור שאת ה-image trace עשינו אותו פה על צלליות, כי זה הכי ברור ונוח, אבל אפשר גם לעשות אותו על צילום לכל דבר, צילום רגיל שמצלמים. כמובן זה יראה אחרת, יהיה בזה הרבה יותר גוונים והרבה יותר טיפול, אבל זה, ה-image trace מתאים גם לטיפול בצילומים. התרגיל הבא שלנו יהיה ליצור מעין חותמת. אנחנו נתחיל להתעסק עם קרקטר, עם הטייפ, בעצם עם הכלים שמדברים על כתב, דרך עיצוב חותמת לאריזה. אני מייצרת עיגול בגודל כזה, זה לא משנה הצבעים והאובעים, כי זה בעצם נעלם כשכותבים עליו. כשאני אומרת חותמת, במקרה הזה אני אכתוב בצד העליון ללא חומרים משמרים, בצד התחתון צבעים טבעיים בלבד, או צבעי מאכל טבעיים. תכף תראו, אני לוקחת בכלי הטייפ את Type on a Path Tool. זה חשוב להשתמש בו כי הוא כותב בעצם על גבי צורה. במקרה הזה על גבי עיגול זה יכול להיות כל צורה. אני לוחצת על העיגול. הפונט שלי מכוון כבר לאחד הפונטים בעברית, והגודל הוא 36.
אוקיי, זה באנגלית. אני כותבת ללא חומרים משמרים. בעצם כותב לי כמובן על העיגול. ברגע שאני עוזבת, מה קורה? מופיעים כל הקווים האלה. הקו השמאלי שצריך לשים לב כשרוצים לגעת בו, שיש לי מין חץ שפונה שמאלה, אם זה מראה משהו אחר, אז צריך לעשות command Z עד שזה יראה את זה. מגדיר לי עד לאן יגיע הטקסט במקסימום. הקו הזה, הימני, עם החץ לכיוון צד ימין, מראה לי, מסובב לי את הטקסט. אני עושה command C, כל מה שעשיתי עד עכשיו, command F, כדי שיהיה בדיוק על גבי העיגול הקודם, עיגול חדש, דאבל קליק על הטקסט, מסמן לי אותו, אני כותבת צבעי מאכל טבעיים. את זה אני לוקחת את הקו שנשאר בלי ריבוע, בעצם גוררת אותו פנימה. אם זה בחוץ אז זה נראה ככה, ואנחנו לא רוצים שזה יהיה כתוב הפוך, אז אנחנו גוררים אותו פנימה. משהו שצריך כמובן קצת להתאמן עליו. זהו, זה המצב שאני רוצה שזה יהיה עכשיו. מה שחשוב לזכור פה, יש לנו את החלון קרקטר, צריך ללמוד אותו בעצם. יש לנו פה גודל של טקסט, מרווח בין שורות, לא רלוונטי לתרגיל היום, מרווח בין אותיות, רוחב של אות, זה פרטים שעלו כשעשיתי show options, שזה לא עשיתי, זה היה רק 4 פרמטרים, שפתחתי את זה, סטופו כל אלה. עכשיו, אתם שמים לב, השורה העליונה קצת נמוכה מהשורה, כי נתתי לה פה מינוס 5. אוקיי, זה השורה התחתונה, לא משנה. אנחנו צריכים לתת לשתי השורות הנמכה, בגלל שאחרת אחת תהיה לגמרי בחוץ, אחת תהיה לגמרי בפנים, והם לא יראו שהם על אותו עיגול. צריך לשחק עם זה. לפעמים גם צריך לשחק כאן עם המרווח בין האותיות, כדי שזה יראה טוב. במקרה הזה, זה נראה נגיד צפוף טיפה, אז נתתי לזה 25 נקודות של פרמטר של מרחק בין אותיות. זהו, עכשיו אנחנו ניתן לו קצת יותר גודל, נמקם אותו שוב, גם כתב העליון ניתן יותר גודל ונמקם אותו שוב. בואו נראה איך זה נראה. זה נראה בסדר. רק נסדר אותו שיהיה בדיוק. יש לי כאן בסימבולס, סימבול של הלא. אני לוקחת אותו וממקמת אחד פה, command C, command F, לחיצה ימנית תפתח לי את transform reflect. שאותו עם שיפט אני יכולה להעביר לצד השני. בעצם קיבלתי מין לוגו חותמת, שאנחנו בעצם תרגלנו בה איך כותבים על גבי פאס, במקרה הזה זה עיגול.